ככה או ככה או ככה, אז לא בבית אבות, את מישהו אחר. זה באמת משנה. אם תקחי את כל הכסף שאת הולכת להשקיע בילדים שלך ותשימי אותו בבנק בחיסכון, כאילו כל יום את אותו כמות כסף תשימי אותו בחיסכון, תאמין לי שתחי יותר טוב מכל הזקנים, מכל הזקנים. כי כל שקל שאת משקיעה בילד, תשימי אותו בפקם שכשתהיי זקנה תשתמשי בו לעצמך. תחי הרבה יותר טוב מה שנדמה לך. אז כאילו מתעורר לי עכשיו עוד פחד חדש. רגע, חכי, אבל סגרנו את הפחד מהבדידות. לא, בואי נפרק אותו, אל תפחדי. אבל אין בעיה, אני רוצה, בואי נתמקד. אוקיי, יש לנו פחד מבדידות. רוצה שנלך עליו או שנעבור לפחד אחר? בואי נדבר על הפחד מבדידות. כי בתכלס, מה הפתרון לפחד מבדידות? בואי נפרד, מה זה פחד מבדידות? תסבירי. כמו שהיא אמרה, ביטחון. תסבירי, מה זה נקרא בדידות? מה זה אומר? אני מפחד עם הבודדה. רקנות. זה לא בדידות. זה חוסר משמעות, חוסר תכלית, חוסר שמחה. זה לא קשור לבדידות. אני יודע שקוראים לזה בדידות. הילד הקטן, כואב לו הרגל, אומר כואב לי הראש. כואב לו הראש, אומר כואב לי האוזן. לא, לא, אנחנו לא שם, אנחנו רוצים להתבגר. במקום להגיד בדידות, תגיד אני מרגיש חוסר משמעות. זה בגר. אוקיי, כאילו, אתה יודעת, קוראים לזה בדידות. לא, לא, קוראים לזה זוגיות. לא, לא, אתה לא מחפש את הזוגיות, אתה מחפש משהו אחר. אתה לא מחפש, אין לך בעד בדידות, יש לך בעד חוסר משמעות בכלל. אז תסבירי לי מה זה אומר, מה באמת את, מה הפחד, מה העניין של הבדידות. את מפחדת להגיע למצב שבו תרגישי בודדה, גלמודה. את יודעת מה זה אומר? למה את מפחדת מזה? אני במקרה יודע למה, למה מפחדת מזה? מאוד פשוט. את מפחדת להרגיש רע. ובדידות יגרום לך להרגיש רע. עכשיו השאלה היא, זה למה בדידות יגרום לך להרגיש רע? מה אנחנו מחפשים? את מפחדת להרגיש רע. מה זה פחד? מפחד להרגיש רע. זאת אומרת שאם אני אהיה בודדה וגלמודה ומסכנה, אני ארגיש רע. זאת אומרת שאני מפחדת להרגיש בודדה, לא בשביל, לא אכפת לי שאני בודדה. אכפת לי שהבודדה גורם לי להרגיש רע. זאת אומרת שאם אני אצליח להגיע למצב שגם בודדה לא יגרום לי להרגיש רע, אז התפטרתי מהפחד מלא בודדה. זאת אומרת שאם אני אגלה למה בודדה גורמת לי להרגיש רע, ואני אתמודד עם הפחד הזה בשורשו, ייפטר מהפחד, אז לא יהיה לי פחד להיות בודדה. אז אני לא אצטרך כמו פסיכית לרדוף אחרי מישהו שיציל אותי מהבדידות שלי. אני אוכל לרדוף, סתם, בשביל הכיף. אתה יכול לאכול קצפת בשביל הכיף. אתה לא חייב, אתה לא אוכל קצפת כדי לסבוע. אתה אוכל קצפת בשביל הכיף. אתה אוכל זוגו בשביל הכיף. כל הרבה דברים בשביל הכיף, אבל אתה לא תלוי בזה. אז בואי נבין למה, זאת אומרת, זה לגבי כל הפחדים. למה הבדידות תגרום לי להרגיש רע? כמו שעשיתי לך, למה אם אני אשכב על המיטה הזה אני אגרום לי להרגיש רע? למה? אבל אני אשאל, למה הבדידות יגרום לך להרגיש רע? מה זאת אומרת ריקנות? רגע, תסבירי לי, מה זה נקרא ריקנות? מה? תני, מה זה בכלל בדידות? תחליט... חוסר מישהו להריץ איתו בדיחות? לא. אני שואל. כאילו זה ריק. אוקיי. ריק כזה ש... מרגישה חיים חסרי משמעות. כן. אמרתי, אם יש לך מלא חברים וילדים, החיים שלך יש להם משמעות. ושנינו יודעים שזה לא נכון. כי אתה יכול להיות עם הילדים, עם הכסף, עם כולם, ולהרגיש ריק... בעולם שלי יהיה מלא, אז אני לא... כן, אבל אני אומר גם הפוך, אתה יכול להיות עם הילדים, עם הכסף, עם העבודה, עם הכל, ולהרגיש ריק, בודד, חסר משמעות, חסר תכלית, והכי אומלל בחיים. אין לזה שום קשר למה שקורה מחוץ לך, זה משהו שקורה בתוכך. אנחנו מסכימים על זה? אז בואי תנסי לגלות מה העניין, ואת יודעת, עכשיו את יודעת ממה זה נובע? מכך שאת לא באמת ברור לך מה התכלית של החיים. אם היה ברור לך מה התכלית של החיים, לא היה לך את התחושת הריקנות. הריקנות היא בעצם ביטוי של חוסר תכליתיות. אני לא מבין, מה התכלית בכלל שאני חי? למה אני חי, נכון? זאת אומרת שהריקנות נובעת מכך, שאתה לא יודע למה אתה חי. זאת אומרת, שאם תצליחי לגלות למה את חיה, אולי יכול להיות שתגלי למה, שבנם יחקור למה הוא חי, והוא יגיע למסקנה שהוא חי כדי למות. אז ברגע שתרגיש בודד, תראה לעצמך בראש שסגרנו את הסיפור. אם זה התכלית של החיים. לדוגמה, אוקיי? השאלה מה תכלית החיים? אולי תכלית החיים זה בכלל לישון. אולי. מה שתהיה בודד, לך לישון. אז תרגיש שאתה מלא בתכלית, כדי ישן. לא, לא, אבל אני רוצה שתביני למה הבדידות היא בעצם ביטוי רקנות. רקנות זה חוסר תכלית. חוסר תכלית נובע מכך שאתה לא מבין מה התכלית. ולכן מה אמרתי קודם? שמה צריך להבין אחת ולתמיד? מה התכלית כאן?
למה אתה מרגיש בודד? כי אתה לא מבין מה התכלית. למה אני חי לזזל? מה הסיבה? מה העניין? מה רוצים ממני? מה עשו? לקחו מישהו, הכניסו אותו לתוך גוף, צריך לאכול כל כמה שעות. זה, תראי לעצמך שאת קונה רכב שכל כמה שעות צריכה למלא לו דלק. שהוא יושן רע לו, בחלומות שלו רע לו, במשך היום רע לו, עובד 24 שעות בימה, לא מרוויח את מה שהוא רוצה, רוצה מה שאין לו. מה? אחרי שכבר יש לו, הוא לא מרוצה מזה. למה? מה רוצים ממני? מה התכלית פה? אתה ברור שכשאתה כל כך מבולבל, אתה מנסה להיחס בקש. אתה אומר, בוא ניקח איזה אומלל אחר שהוא יגרום לי להרגיש טוב. אבל זה לא נכון, אבל זה לא עובד. זה לגמרי ככה. אני יודע שזה ככה. תחפש אומללים אחרים, אז כולם, בוא נעשה כאילו כיף לנו. כשאני אמרתי לך, תנסי להרגיש טוב בלי זוגיות, אמרת, אני לא רוצה לשקר, אבל מה עושים בתוך זוגיות? משקרים. בוא נצא לאיזה לבלות, ואז נשקר שטוב לנו. מה טוב לנו? מה טוב לנו? נכון, כי באמת באופן רגעי, כן טוב לך. כי שיקרת את עצמך באופן רגעי, נכון. אבל טוב לך באמת, אתה באמת חווה שלמות, מלאות, מוחלטות, אתה באמת מבין מה תכלית חייך, אתה באמת חווה מילוי של תכלית חייך. לא, אז זה נקרא שקר. מה אמרתי קודם? שבעיניי, כמו שבלי זוגיות זה שקר, אז בעיניי גם עם זוגיות זה שקר. כי השורש הוא אחר, אתה אמור פעם אחת להבין מה קורה כאן. פעם אחת. אז בואי נמשיך את סיפור הבדידות. מה הבנת לגבי הנושא של הפחד בבדידות? את בעצם מפחדת לחוות חיים חסרי תכלית. את מפחדת שיהיה לך רע ושלא יהיה לך בשביל מה. כי כל מה שיש זוגיות ורע לי, לפחות זה בשביל משהו. רע לי בשביל הילדים, לפחות אני עובד בשביל הילדים. אבל אם אין ילדים, בשביל מה אני עובד? למרות שזה לא נכון. כי גם אם יש לך כסף ויש לך ילדים, אתה גם עובד. גם כשיש לך כסף אתה עובד. וגם ביל גייטס לא עובד, גם עובד. זאת אומרת, זה לא נכון שאתה עובד בשביל הילדים. אתה עובד כי אתה מטומטם. זה לא קשור בכלל. כמה אנשים הפסיקו לעבוד אחרי שיש להם מספיק כסף? יש מלא אנשים שיש כסף להם, ולילדים, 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 והם עובדים. זאת אומרת, אתה לא עובד בשביל הילדים. כמה אנשים שזכו בלוטו הפסיקו לעבוד? עובדים. אתה עובד כי אתה טיפש. אז אתה לא עובד בשביל הילדים, אתה עובד כי אתה נהנה. עכשיו אני אספר לכם סיפור. סיפור. מרבי נחמן, רבי נחמן מספר סיפור שהייתה עיר אחת, שהיה בה שני אנשים עשירים. אחד ממש קמצן רע, מנובל, ואחד ממש איש חסדים, ההפך. קיצור, יום אחד בא מישהו לעיר, היה מאוד רעב. אמר, טוב, נכנס לבית, במקרה נפל על הבית של הרשע, של העשיר הקמצן. אמר לו, תעשה לי טובה, אני רעב, מת מרעב, רוצה לאכול. אמר לו, תקשיב, פה אין ארוחות חינם. אתה רוצה לאכול? יש פה בחצר עצים, תתחיל לכתוב אותם, תעבוד פה, תבוא בסוף העבודה, ניתן לך אוכל. בקיצור, הלך, עבד, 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 הזיע, התאמץ, הוא מקלל. הוא אומר, למה? הוא כאילו בלב שלו אומר, איזה חיים דפוקים, למה אני צריך כל כך לעבוד בשביל לאכול? סיים את העבודה, הולך להוא, אומר לו, טוב, סיימתי, עכשיו תן לי אוכל. הוא אומר, אין בעיה, לך לדלת ממול ויתנו לך אוכל. למי שלח אותו? להשאיר בכלל. אז הוא עכשיו, הוא בא עליו, אומר לו, טוב, תקשיב, שלחו אותי לפה, אמרו לי שפה יתנו לי אוכל. הוא אומר, בוא, שב לאכול. עכשיו, אז תוך כדי האוכל, הוא כזה אומר, כמה התאמצתי בשביל הארוחה הזאת? כמה התאמצתי בשביל הארוחה? אז העשיר, הנדבן, אומר לו, למה אתה אומר שהתאמצת? מה התאמצת כל כך? כי העשיר אמר, רגע, אבל הוא בכלל לא אוכל לחשבוני, מה התאמץ? הוא אומר, אל תשאל, באתי ועבדתי וזה וזה וזה. אז אמרו לו, תקשיב, עבדת בחינם ואתה אוכל בחינם. אז רבי נחמן אמר, אתה עובד כי יש לך אבונות. ואתה חל חשבונו של אלוהים, זה לא קשור דבר לדבר. אתה, יש לך מה שאתה צריך, כי אלוהים עכשיו רוצה שלך מה שאתה צריך, ואתה עובד. כי יש לך עבירות, צריך לחפר עליהם, אז אתה עובד, בזה אתה פחד תאכל לחם. מה זה אומר פרקטית? הכוונה היא כזאת. הטוב שלך בחיים לא תלוי בעבודה, אני אחדד את הדבר. אתה סובל בחיים בגלל האבונות שלך. אתה עובד ואתה מתאמץ, כי אתה לא מבין מה התכלית של החיים. אם היית מבין מה התכלית של החיים, היית נהנה מכל רגע בחיים. היית נהנה מהבדידות, רגע אחד. היית נהנה מהבדידות. והיית נהנה מזה שאתה חולה, והיית נהנה מזה שאתה מפחד שיפטרו אותך, והיית נהנה מהכל. כי אתה לא מבין מה התכלית, מה המטרה שמפטרים אותי, למה אני חי. השאלה למה מפטרים אותי היא בעצם השאלה למה אני חי. זה תמיד בסוף מגיע ללמה אני חי, למה העולם קיים בכלל. אז לכן אתה שתדע, מה שיש לך זה כי אלוהים רוצה, וזה שאתה כל כך הרע לך ואתה עובד זה בגלל שיש לך אבונות.
כי אם לא היה לך אבונות, לא היית עובד. מה זאת אומרת לא היית עובד? היית עובד. בפועל אתה צריך לעבוד. לאכול זה גם, גם לאכול זה נקרא לעבוד. הכוונה היא לא היית חווה את העבודה. לא היית כל כך חווה שדופקים אותך, היית, כי היית...